היי לכולם, היום אני רוצה להראות לך משהו חשוב. שנייה, אני כבר חוזרת. היום נלמד על השלט. כן, אני אראה לכם את הכפתורים. זה הדלקה. זה אם אתה רוצה לחזור על משהו. כאילו למשל נכנסת למשהו, ואז נכנסת עוד פעם למשהו, ואז אם אתה רוצה לחזור למשהו קודם, אתה יכול ללחוץ על הכפתור הזה. רואים פה? מאוד. וזה שלטות, כמו שכולם יודעים. עצירה, להמשיך, כפתורים כדי לעשות טלוויזיה, זה להעביר ערוצים, זה רמקול, כל איזה משחקים, וכפתורים לזה, כפתורים לדברים כאלה, אז תמשיכו לצפות. יש לי סרטונים ביוטיוב, אני במופת חופים, כמו שאתם רואים, ומי שעוד מצפה לי ומעריץ אותי, אז שיהיה לו בהצלחה. ביי. ראיתי פרק ג'